עדיין זה ההיט הגדול, אה? השטחים זה פשוט הנושא החם ביותר בכנס, כרגיל. אני מנסה להבין, עכשיו אני עושה מחקר וחינוך, כי תכף נושא. מחקר לנסות להבין את המדע הערבי, מכירים אותו? מכיר, כן. יש גם את האפשרות, כמו פרסיבים. אני מנסה להבין, וקיבלתי תשובה מברק מדינה ומאוד מישהו, למתודולוגיה, איך ישראל היא דמוקרטיה ליברלית. טוב, כאילו, אותו מביא את השטחים. כן, אבל איך אתה יכול? הרי מי שמכריע כל אחד לכל אחד, נראה לי פחות לא חשוב. אחד עובד על זה. טוב, מחכה או שנראה לי שזה יהיה... זה שאין סטודנטים עכשיו, זה גם בבית. נכון, אין סטודנטים. אוקיי, אז אני אתחיל. אני סנדי קדר, אני יושב ראש הפאנל הזה. ואנחנו, יש כמה שינויים. דוקטור קאמר שריקי אסר רוצה לבטל את ההשתתפות שלה. אורן יפתחל היה אמור לבטל את ההשתתפות שלו, אבל סמכתנו והשביתה מאפשרת לו להגיע. אבל בין לבין היינו אמורים גם לצרף את עורך דין מיכאל ספרד שהחליף את אורן, אבל אחרי שאורן יוכל היה להגיע, אז הוא ירד. אנחנו אז אם כן נהיה שלושה דוברים ונשתדל להשאיר זמן לשאלות ולדיון. דיון די אינטימי לפי המפוחים פה ונוכחות. אז בעצם הסדר יהיה קודם לדבר אורן, שאני אציג אותו, אחר כך אני אדבר ונסגור פרופסור דוד קרצ'מר. אז בעצם יש לנו כאן שלושה דברים. דוברים, אורן יפתחל הוא ביוגרף פוליטי ומשפטי באוניברסיטת בן גוריון. ספרו עוצמה ואדמה, מאתנוקרטיה לאפרטהייד זוחל בישראל פלסטין, יצא בהוצאת רסלינג. הוא גם, לא יודע, מוצאים אותו, הזכיר ספר אחר על הבדואים, שכתבנו יחד עם אחמד אמרה, שיצא בהוצאת סטנפורד. הוא פעיל במאבקים לזכויות אדם ושוויון בארץ, ממייסדי תנועת ארץ לכולם, שמבקשת לכונן קונפדרציה פלסטינית ישראלית בין הירדן לים. אורן, יש לך 20 דקות, בבקשה. יש את האפשרות לחבות אולי את